אני יכולה לדבר. אבל למה ככה בחושך? או, כך שם אפשר לדבר. אני לילך. אני גרה בשכונה כבר 10 שנים. בקיץ האחרון עברתי תאונת דרכים, חזיתית. הרגשתי ממש עבודה אחרי התאונה. כאב לי כל הגוף. גם הייתי מאוד בטראומה, מבחינה נפשית. 4 ילדים קטנים, ולא יכולתי לעבוד. הייתי כל הזמן בבית, בדיכאון. עם הזמן, עברו כמה ימים, ניסו לעזור לי במשפחה, אבל ככל שחלף הזמן, הבית נהיה יותר מבולגן, וכאבים, ובעל מתוסכל, וילדים רעבים. וממש הרגשתי שהגיע סוף העולם. ואז נזכרתי בארגון היקר, ארגון ביקור חולים. התקשרתי לפייגי וולף, סיפרתי לה על כל מה שקרה לי. היא מיד עודדה אותי, אמרה לי מילים חמות, שאלה במה אפשר לעזור. הסברתי לה בדיוק על כל הקשיים שלי. והיא מיד, יחד עם נאוה מרום, ארגנו לי המון שעות של ניקיון ועזרה ובישול. וכל יום יומיים טלפון לראות איפה הדברים עומדים ומה המצב בבית. וממצב של ייאוש וחוסר אונים, ברוך השם, הבית חזר להיות בית שמח. ילדים שמחים, אוכל חם, בית נקי, אווירה נעימה בבית. הרגשה שאפשר להתחיל להתמודד ולהרים את עצמי למקומות אחרים. אמנם לקח כמה חודשים טובים עד שיכולתי לחזור לעצמי כאימא ולהיות בעצם מעקרת בית ולעשות את כל המטלות, אבל כל התקופה הזאת נתנו לי המון המון סיוע, ללא תמורה ותמיד עם מילה טובה וחמה, והכל מכל הלב. לא, מה פתאום? יש עוד המון משפחות שהארגון היקר הזה עוזר להן. אפילו חברה שלי היקרה, ליטל כהן, שרק עכשיו התאוששה מהפציעה שלה. מה הבעיה? אני תכף קוראת לה. היי לך. היי, ליטל, איזה יופי שבאת כזה מהר. כן, באתי להגיד מילים טובות לביקור חולים. הנה היא, ליטל כהן. היי גילת. היינו ביום הולדת, ערב נחמד והכל, ובום, נפלתי על כלום. מיד הרופא ניגש אליי, בדק אותי ואמר לי, גברת, זה שבר. חרב עולמי, מה אני עושה? יש לי 4 קטנים. למחרת צריך לפזר אותם לבית הספר, לגנים, ולא יודעת מה לעשות. והרגשתי שאני עבודה. בקשה אותי חברה, אמרה לי, תקשיבי, תקשיבי לנאוה מרום, אישה מקסימה, מדהימה. יש לה אוזן קשבת, היא לא מאמינה שתגיד לך לא. באמת התקשרתי לנאוה מרום, שתחיה. היא נתנה לי את כל המענה שצריך. אז אמרתי, ליטל, תרגיע, הכל בסדר, אנחנו כאן פה לצידך. הרגשתי הקלה, ירד לי אבן מהלב, כי אין לי באמת עזרה. אין לי עזרה לא מאמא שלי, אמא שלי נפטרה בגיל מאוד צעיר. לא השאירו אותי אף פעם בלי מענה. זה נטו חיבוק חם, חיבוק אוהב. ושום דבר זה לא מובן מאליו, שום דבר זה ברכה והרגשה ממש ממש טובה. הרגשתי עזרה כמו אימא, כמו אוזן קשבת, אם זה ניקיון, ניקיון מכל הלב, אם זה בישול, בישול מכל הלב. שום טיפה לא נזרק, הרגשו שכאילו אני בישלתי. הכל היה מתוקתק, הילדים היו באים, בית מסודר, אוכל חם. קיבלתי את העזרה הזאת יותר מ5 חודשים, בלי סוסים, בלי פחד, בלי תמורה. גילת, את מבינה על מה מדובר? גילת? גילת, איפה את? גילת? איפה היא נעלמה? לא יודעת. מה, אני דיברתי לעצמי? גילת? טלאם! עכשיו אני יודעת מה אני הולך לכתוב בכתבה שלי. לתת תרומה לארגון ביקור מבריאים זה ממש סטארט-אפ. זה כמו לעשות ביטוח רפואי מושלם, אבל לכל השכונות. וואו, רעיון. זה רעיון מצוין.
בבקרים, על התמימים מביטים, אל הישיבה רצים, על הסדר מקפידים, וביום שישי, חורפי וגם קיצי, למבצע תפילין יוצאים, גאולה הם כבר רוצים.